פשוט, החברים האהובים, אחי בית ישראל היקרים, מנפלאים, שמשמח אותם, שנמצאים איתנו, שיהיו איתנו משך הערב. חשבנו עם יוצא השם, השבוע נותרו לנו 3 ימים של הכנה, הערב, ליל רביעי, מחר ליל חמישי, ומחרתיים ליל שישי. הכנה לחג סוכות, לחלק את זה בכמה נושאים סביב החג, ויהיה הכל נחת רוח ליוצרנו, ויהיה השם עמנו בעזרנו. כמו שאנחנו נמצאים בתוך ימים קדושים מאוד, שכל עם ישראל נקי וטהור מן החטא, נקי וטהור מכל רושם שלילי. רק אתמול עמדנו בבית הכנסת עם כל סדר התפילות שתקנו לנו רבותינו, עם הוידויים של יום הכיפורים, ושזכה התפלל בכל מקום השתבח שמולד, בפרגולות, בחצרות, בבתים, גם אנחנו התפללנו בפרגולה. אבל הפרגולה של בית הכנסת זה גם חלק מהבית הכנסת. עכשיו הכל נחשב בית כנסת. ומכל זה יש נחת רוח גדול להשם יתברך. זה נקרא יום ראשון. יום ראשון? איזה ראשון? אומרת הגמרא, ראשון לחשבון העבירות, שאף פעם לא נעשה עבירות. תמיד נעשה רק מצוות. אבל יום ראשון אחרי כיפור, הוא נקרא ראשון לחשבון העבירות. יום ראשון שהכל נקי, השתבח שמולד. ראית את עם ישראל הצדיקים. כל עמי ועמי, כל הסגנונות, השתבח שמולד. כולם קשורים בהשם מדבר, בעבותות אהבה. כולם מתפללים בשמחה ובאהבה. היסוד של מצוות הסוכה נאמר בתורה הקדושה, בסוכות ישבו 7 ימים, כל האזרח בישראל ישבו בסוכות, למען ידעו דורותיכם, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל והוציא אותם מארץ מצרים. סוכות אלו שהקדוש ברוך הוא השיב את אבותינו הם ענני כבוד ביותם 40 שנה במדבר. באמת, הטעם הפשטי למה השיב אותם הקדוש ברוך הוא בענני כבוד, בשביל להגן עליהם מהשמש, מהשרב ומהרבה מזיקים של המדבר. אבל למדנו הבוקר בשיעור של משכימי בוקר בזוהר הקדוש, שהטעם הגדול באמת מלבד הטעם של שרב, של הפשט, למה הקדוש ברוך הוא הושיב את אבותינו במדבר בתוך ענני כבוד, חוץ מאשר להגן עליהם מהשרב, אומר הזוהר הקדוש, בגלל שבמדבר היה אוויר טמא, אוויר מזוהם. למה? שהמדבר זה מקום של שממה, מקום של שממה שאינו יישוב, שם זה מקום של אחיזה של הקליפות, השדים, הרוחות, המזיקים. מאיפה יש שדים בעולם? מאיפה יש מזיקים בעולם? זה נקרא נגעי בני אדם. נגעי בני אדם, אלו המזיקים. מזיקים אלו, תגבי על זה, מזיקים האלו נבראים מהחטאים של בני אדם, שלא כל כך זהירים בקדושה, לא כל כך זהירים בשמירת ברית קודש, צניעות, שמירת הפה מלשון הרע, מרכילות, מדבר שקר, חיוצא בזה. זה מורה מזיקים. המקום שלהם זה לא ביישוב, שלא יזיקו את העוברים ישבים, אבל במדבר אינו יישוב, לכן שם זה כן מקום שלהם, הם יכולים להימצא שם. והנה רבותיי היקרים, מה עשה השם יתברך? יצר להם אוויר גן עדן. המשיך את עולם האצילות לעולם העשייה. המשיך את עולם האצילות לעולם העשייה. איך עשה הקדוש ברוך הוא את זה? הקדוש ברוך הוא השתבח שמולד. השתבח שמולד הקדוש ברוך הוא עשה מצב כזה שכל הקדושה העליונה של העולמות העליונים המשיך אותה בתוך ענני כבוד שעשה אהרון הכהן. ואז זה הביא למקום מאוד מאוד נשגב, מקום מאוד מאוד מורם, מקום עליון מאוד. 40 שנה נשמו אוויר של גן עדן, 40 שנה נשמו אוויר שאין בו פסולת, אוויר שאין בו זוהמה, אין בו מציאות של יצר,
וזה שמר עליהם מאוד. זה מאוד מאוד שמר עליהם. הסברנו בשיעור שיש שתי הנהגות בעולם. יש הנהגה שנקראת הנהגת עץ החיים. יש הנהגה שנקראת עץ הדעת. עץ הדעת, טוב או רע. גם הדבר הכי עליון, גם הדבר הכי מתוק, בסוף יש בו פסולת, יש בו חלק מר. גם מאכל הכי ערב, יש אחר כך פסולת שנקרא בית כיסא. גם משהו הכי משובח, בסוף יש איזה טעם לפגם. ככה זה, עץ הדעת, טוב או רע. מקביל לטוב יש גם רע, ועולם הטוב והרע ילכו ביחד. אבל הנהגה של עץ החיים אומרת, רק טוב גמור. למשל במדבר 40 שנה לא צריך אפילו להזיע. למה? היה להם אוויר של גן עדן, היה מגן עליהם. לא היה מותרות. 40 שנה אישה לא ראתה דרך מסוימת. מצבים מסוימים. למה? לא היה צריך לזה. 40 שנה, 40 שנה היה כאן רקע עצום של קדושה עליונה. של טהרה גדולה, של יראת שמיים גדולה. 40 שנה היה כאן מדרגה מאוד מאוד עליונה, מאוד מאוד עליונה, מאוד גבוהה. זה דבר שאין לו תחליף. לכן אשר אדם שזוכה לנציל את הקדושה הזאת של הסוכה, שכל שנה בסוכה מתעוררים חזרה כל ההערות וההשראות שהיו לאבותינו במדבר. וזה מה שאמרנו עכשיו זה לשון הזוהר הקדוש. רק אני קצת תרגמתי זה להשתפה שלנו. לכן אשרי אדם שזוכה לנצל את הזמן שלו בסוכה באופן הנכון והטוב. שאז הוא זוכה שההערה הזאת וההשראה הזאת תלווה אותו להרבה הרבה שנים. והנה רבותיי היקרים, אמרו רבותינו במדבר, במדרש, ששבעה עננים היו. איזה שבעה עננים? שש, מארבע רוחות, אחד לפני, גם, האמת היא זה גם זוהר, זה זוהר מפורש, זוהר אמור. שישה עננים, ענן אחד לפניהם, ענן אחד לאחריהם, אחד למינם, אחד לשמאלם, אחד מתחתיהם, אחד מעליהם, כבר שש. והענן שביעי זה היה השכינה הקדושה בעצמה, שהייתה נקשרת בכל אחד מהשישה עננים. וככה ממשיכה אליהם קדושה עליונה. תמיד תדעו לכם רבותיי, מקום שיש השראת שכינה, יש בו טהרה מיוחדת. ככל שיש יותר השראת שכינה, יימצא בו מקום ריכוז יותר, ערנות יותר, שמחה יותר, אופטימיות יותר. יימשך במקום זיכרון יותר, ערנות, וכן השפעות גדולות. גם נקי מן החטא. יש ספר כיסא אליהו, חיבר אותו הגאון רבי אליהו ישראל, היה לפני כמו 230 שנה אולי, היה דיין בדורו, היה בן דורו של מרן החידה, זכותם מגנה עלינו. אז הוא כותב שם על דברי השולחן ערוך והטור בסימן א', כל עוסק בתורה בלילה, שכינה כנגדו. אז הוא מוסיף משפט, מום וגמירה, אז היא גמירה לך קבלה בעינינו. כל מי שנאמר בו שכינה כנגדו, אין חטא מעל ידו, אין תקלה על ידו, אלא כל כולו קודש, קודש קודשים. ככל שאדם זוכה להיות יותר מצוי בסביבה של השראת שכינה, הוא רחוק מן החטא, הוא רחוק מהטעות, הוא אחוז כולו בקודש. ככל שאדם נמצא במקום שיותר חטאים, אז יותר שוכח, עייף. מתי הוא עייף? בקדושה. תגיד עכשיו ספורט, ירני כמו שד, תערוך שולחן לזה ארוחה, תראו אותו התלהבות עצומה, הערנות, כל העייפות מסתלקת בשנייה. תגיד לזה דף גמרא, תוך שתי שניות הוא נופל. תגיד לו תפילה, שלוש שניות הוא נרדם. תגיד לו משהו בקדושה, מיד נרדם. למה? כי חלק האלוקי כבה אצלו. למה כבה? כי יש המחיזה של הקליפה. למה? נלך הטעים והאבונות. אבל כשאדם נטהר מן החטא, מתקדש, ואז ממשיך על הקדושה העליונה, פתאום הכל נפתח. לכן לעולם חג הסוכות בא אחרי כיפור. אחרי שעוברים ראש השנה, ביום הכיפורים, בעוד 30 יום של אלול, שכל עם ישראל מתקדשים, זוכים לעשות סליחות כל יום, כל יום, כל יום.
מתעלים, קודם לקום מוקדם בבוקר, לשבור את התאווה של השינה למען אהבת השם. זה מזכך את הנפש, מה אתה חושב? אדם מנצח יצר רע כל יום, משך 40 יום רצוף. אמר, עכשיו אתה יכול לבוא לסוכות. סוכות זה זמן של השראת השכינה. זמן של השראת השכינה. במדרש אמרו, מורח נוספת בדברים, שבעה עננים היו, ארבע מארבע רוחות העולם, למעלה ולמטה, ואחד לפניהם, שהם מנמיך את הערים, מגביה את השפלות, שלא יצטרך בני עזר לטרוח לעלות ולרדת. גם היה הורג נחשים, עקרבים. אז שתי דעות. דעה אחת, שאמרנו קודם דברי הזוהר, שהשכינה הקדושה בעצמה הייתה נקשרת בכל אחד מהשישה עננים. זה הענן השביעי. לעת המדרש, שהיה כמו איזה דיניים, הולך לפני השישה עננים, אז אנחנו בונים את השישה עננים כמו איזה מרכבה, כמו איזה אוטובוס גדול, שיש לו גם ארבע קירות, גם תחתית וגם גג, וזה מבנה שהם היו. בזוהר בראשית, קדמת בראשית מבואר, מחנה ישראל יושב על י"ב מילין, קצת יותר מ-12 קילומטר, והיו מסודרים לפי הדגלים. מחנה ישראל, בתוך מחנה לוויה, מחנה כהונה ומחנה שכינה. והנה היה דבר פלא, היה דבר פלא. היה אדם, כך למדתי מהבעל, אבא שלו, יותר תושי, יותר תושי, רבי יורם מיכאל, זכות הגן עלינו. אז אומר אדם שבבית שלו, פתאום מערר באיזה עבירה, מוצא את עצמו מחוץ לשלושה מחנות. עכשיו יש להם משתו וילדים, בשולחן, על איזה קורסה, פתאום מוצא את עצמו במדבר, מופקר, לא משפחה, לא אישה, לא ילדים, לא אף אחד, לא יש שם שטות. פתאום רואה נחשים, עקרבים, דובים, נכנס לו פחד, נסה להיכנס, לא, אין דרך, קיר, צועק, אף אחד לא שומע אותו, מוקש על העננים, אף אחד לא. כמו שתנקוש על קיר מרופד, תנקוש הכי חזק, אף אחד לא שומע כלום. עושה תשובה שלמה, פתאום מוצא את עצמו בתוך העננים, בתוך המשפחה שלו, בתוך הבית. היו נקיים מן החץ, היו טהורים מאוד, היו קדושים מאוד. זה עזר להם להיות כלים לגלות את השם בעולם, כלים להתקדש מאוד, מאוד מאוד להתקדש. אז הענן השביעי הוא היה כמו דיניים שסולל להם את הדרך. וגם פה היה פלא גדול, היה נס. יש פתאום הר 10 קילומטר גובה. הענן מוחק אותו, מיישר אותו. העם ישראל עובר. אבל יש בור, זה 5 קילומטר עומק. הענן נוסע, מיישר אותו. הם תמיד הולכים על סטטוס, על ישר. ותמיד הם הולכים על מזרון מרופד. כמו שתלך על איזה שטיח דשא עבה. נוח. אף פעם החום לא שבר אותם, לא הרגישו. הם ממוזג. כל הזמן טמפרטורה נעימה, חורף קיץ, גשם, לא גשם. אף פעם לא נתן להם להתבלות. סתם הדרך מבלה את האדם. הדרך עושה כמה נזקים בגוף, ממעט את הדמות, פירה ורבייה, מכערת תואר הפנים. הזקנה קופצת עליו, כל מיני מרעין בישין. לא היה להם כל התסמינים האלו. עד שחטו לפני השם. אבל ככה, המעלה שלהם הייתה אינסופית. והנה עוד פלא שהיה שם, עם ישראל עכשיו חצו והענן הוריד הר שלם. מה קורה אחרי שהם עברו את ההר, עברו את כל האזור הזה, ההר חוזר להיות הר, חזר ההר להיות הר. הבקעה חזרה להיות בקעה, הסלעים חזרו למקום. בזמן שעם ישראל עובר, אף אחד לא יכול להתקרב. הכל היה דבר פלא. עוד פעם זה מחזק את מה שאמרנו קודם, הנהגה של עץ החיים. הנהגה של עץ החיים אומרת, לא משנה מי ומה, תמיד הכי טוב. תמיד יהיה הכי טוב, אין פסולת. עכשיו, תקנו לנו רבותינו מצוות סוכה, זכר לאותם עננים. כדי שנזכור, א', את חסדי השם יתברך איתנו, כמה עשה עם רבותינו ולנו, מעבותנו ולנו, והגן עלינו, ושמר עלינו מכל צער ומצוק. ב', עשה השם ככה, גם בשביל, למען יעמדו ימים רבים, לזכור
איך אפשר שאנחנו גם בבית שלנו נחדיר את הקדושה הזאת? לכן תדעו לכם רבותיי, מכאן אני למד כמה חשוב להחדיר בבית אווירה של קדושה, אווירה של רצון לקיים מצוות, אווירה של שמחה בקיום המצוות. זה דבר שמקנה כוחות עליונים, עוז ותעצומות בנפש של האדם, למעלה מטעם ודעת, למעלה ממדרגות, למעלה מהשגות. לא יאומן כמה. אשרי אדם שדע לנצל את הזמן. ומאז למדו רבותינו, אמרו רבותינו שכל רגע שאדם שואב בסוכה, כל שנייה קיים מצוות עשה מן התורה. שנאמר בסוכות תשבו שבעת ימים. וטוב שאדם מכוון, שקדוש ברוך הוא ציווה אותו לשבת בסוכה, זכר ליציאת מצרים, גם זכר לענני הכבוד שהקיף הקדוש ברוך הוא את אבותינו ביציאתם ממצרים, בהליכתם במדבר. בפרט אדם מכוון שתי הכוונות האלו, בזמן שהוא אוכל כזית ראשון של פת בלילה הראשון, השנה זה ליל שבת קודש, צא ערב חג, שנזכה לאכול כזית של המוציא, נקיים כאן כמה מצוות. א', מצוות עשה דאורייתא של כזית ראשון בליל חג הסוכות בסוכה. ועוד מצווה של ושמחת בחגיך. עוד מצווה של עונג שבת, של עונג בלא אכילה ושתייה. וכן, תשבו כן תדורו. אמרו רבותינו שעיקר הישיבה של האדם תהיה בסוכה. עיקר התשמיש של האדם יהיה בסוכה. מנהג של גדולי ישראל שצדיקים תמיד החכמים, חסידים אשר מעשה לומר לשם ייחוד מיוחד, שהם ייחוד קודשיו ברוך הוא שרינתה וכלו וכלו, אבל בא כמצוות עשה דאורייתא, נכון? של לאכול כזית פת בסוכה בליל ראשון של חג הסוכות, וזכר ליציאת מצרים, זכר לענני הכבוד, נכון, שהקיפו את אבותינו ביציאתם ממצרים במדבר, בליכתם במדבר. וזה חשוב מאוד, שמצוות צריכות כוונה. כך פסק מרן, השולחן ערוך בסימן סמך א', אינו דומה יחיד שעושה מצווה עם כוונה, אלא שאדם עושה מצווה בלי כוונה. חשוב מאוד הכוונה במצווה. גם אדם ישתדל לשהות כמה שיותר זמן בתוך הסוכה, כמה שפחות מחוץ לסוכה. היה המנהג של אבא עטרת ראשי, גאון הקדוש רבי יוראי מיכאל אברג'ל, זכות ההגנה עלינו לומר, פרוס עלינו סוכת שלומך. אם אדם רואה משך השנה שהשלום בית שלו יתערער, השלום שלו עם העולם כנראה הוא כאילו במצוות סוכה, ולא דקדק כל רגע להיות בסוכה. לכן צריך להיזהר כמה שאפשר להיות בסוכה. סוכת שלומך. לפרוס על סוכת שלום. אפשר גם להבין את זה לפי הזוהר שלמדנו הבוקר במשקיעים הבוקר, שיעור של לפני התפילה. שהרי כל הסוכה היא זכר לענני הכבוד. והעננים הם בזכות אהרון הכהן. עכשיו אתם צריכים לעזור לי. מה הייתה מידתו של אהרון הכהן? אוהב שלום. רודף, שלום, אוהב את הביורת מכוון התורה, כל המהות שלו זה היה שלום. לכן המהות של הסוכה זה סוכת שלום. סוכה שמשרה שלום בעולם. ראשית השלום, לפי שיש שלום בבית עם האישה, צריך להיות שלום של האדם עם עצמו. כשאדם בשלום עם עצמו, הוא מסוגל להכיל את עצמו, הוא לא קוטר ונודניק על עצמו, אז הוא יכול להתחיל להכיל את הזולת. אדם יכול להכיל את הזולת, יכול להיות לנהל חיים שמחים ושלמים בלי שום פגע. וכאן חייב להיכנס לעבודה נכונה. גם התורה ציוותה אותנו בסוכות תשבו שבעת ימים. אומרים הפוסקים, שמה זה תשבו? כדרך שהאדם דר בתוך ביתו כל השנה. כמו שיש עניין צריך שירותים, במחין להדלך. צריך איזה צורך חשוב, מקלחת, איזה משהו מנה, זה צורך האדם. אבל משהו לא נחוץ וחיוני, ישתדל ממש רק בסוכה.
כך הביא רבנו הריבש, אבו דרעם, מעריל, יעבס, חתם סופח, יסוד לאברהם, יסוד לשורש העבודה, חזה אברהם, וכל הפסקים למעשה, גם פסקי שבועות ועוד. ולכן אשרי אדם שזהיר במצווה גדולה בקדושה של מצוות הסוכה. מלבד שבסוכה גם יש את האור הגדול של האושפיזין. בזוהר הקדוש מובא שהוד קדושת האושפיזין זה מגיעים ומאירים כל יום. למשל, ביום הראשון מגיע אברהם אבינו, אבל אברהם אבינו לא בלבד. הוא מביא איתו עוד 6 אורחים, יצחק, יעקב, משה, אהרן, יוסף ודוד. ביום השני מגיע יצחק, אבל יצחק לא מגיע לבד. הוא מביא איתו את אבא אברהם, את בן יעקב, משה, אהרן, יוסף ודוד. ביום השלישי מגיע יעקב, אבל עוד פעם הוא לא בא לבד. כל השבעה באים כל יום, אבל כל יום יש אחד מוביל, וביום הראשון זה אברהם, ובאים איתו יצחק, יעקב, משה, אהרן, יוסף ודוד. ביום הרביעי זה משה רבנו, אבל באים איתו גם אברהם, יצחק, יעקב מפה, אהרן, יוסף ודוד מפה. אז בכל יום יש אושפיזין שמוביל, שהוא המארח, ואיתו באים עוד אורחים. ולכן צריך לשים לב שאדם יושב בסוכה, לא יושב מול קרשים, יושב מול השכינה, יושב מול הצדיקים. אם עכשיו יבוא בבא סאלי בעצמו, יבוא הרב עובדיה, יבוא בן איש חי הקדוש, יבוא רבי מלובביץ', הוא בעצמו יושב איתנו. אתה תהיה מסוגל לישון, ישכב, אז אנחנו כן שוכבים, כן שינים, אבל תוכל לעשות את קלות דעת, זה בדיחות, מי מסוגל? פחד פחדים, למה? ירד שמיים, מה זה? אותו דבר, אדם שבסוכה, אומר זה ראשית בצל האמונה. אחד מהכינויים של השכינה הקדושה זה אמונה. זה הצל של השכינה הקדושה. זה הצל שממשיך על אדם השגה והשראת שכינה כל השנה. וכל שנייה זה מצווה. בפרט אם אדם זוכר גם ללמוד תורה בסוכה, אז כל מילה של תורה שהוא לומד, זה מצוות עשה דאורייתא כפולה, גם תלמוד תורה ותלמוד תורה בסוכה. לא עוד מצווה. ככה אדם יכול לעבור את חג הסוכות עם מיליוני מצוות. וגם כף זכות גדולה לפני הושענא רבה, וזה הפתקה. עכשיו היה כבר ראש השנה, היה כיפור, ראש השנה זה כתיבה, כיפור זה חתימה, ועכשיו פתקה. זה הושענא רבה, לחותם שני בפתקה. לכן אדם נמצא בסוכה, מי נמצא איתו? קדושי עליון. נמצא בסוכה, שאדם יושב בסוכה, יצא לאמונה, השכינה פורסת כנפיה עליו מלמעלה, בשבעה אושפיזין שוכנים עמו בסוכה. לכן אדם ישמח בכל יום, פנים מהירות באורחים האלו שנמצאים איתו. כך אומר הזוהר הקדוש. מכאן גם שתקנו להכין כיסא מיוחד לאושפיזין. כיסא מיוחד לאושפיזין זה לא סתם. אחד כיסא יפה, כיסא הכי מכובד שיש בבית, רבותיי. ראיתי אחד עשה כיסא כמו של הגן. אחד כיסא אושפיזין. אני לא יודע אם יבוא אליי אורח חשוב אם יתנו כיסא של הגן. אני לא יודע לשבת כיסא כזה, אני אתן לי אורח חשוב לשבת עליו. יבוא לרב מלובביץ' שאני אשב בכיסא של הגן. תמדתי על הבורות שמי שעשה את זה. אל תביא כיסא מזהב אם יש לך. אני לוקח כיסא הכי מפואר שיש לי בבית. ובאותו אין שם לאושפיזין. אדרבן מחכה כל השנה, שאולי יהיה סיכוי שייכנס לזה. עוד איזה 2 גרם של קדושה. סוף סוף יעשה מאיתנו משהו טוב, משהו מועיל. זה דבר ממש חשוב. לא כדי לפספס את זה. אלו הנהגות קודש. הנהגות קודש קודשים. קצת כיסא יפה, תספר אותו במפה יפה, וזה לכבוד שבעה אושפיזין אליין קדישין. אסור לשבת על הכיסא הזה. אלא מי? אנחנו עושים שם רק ספר קודש. מחזורים, תהילים, קצת גמרא, הספרים שאדם לומד, חוזר קצת על הלימודים שלו. ספר קודש, לא חולים. וזה זכות גדולה מאוד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נאמר בו. גם תקנו כל יום לקבל את האושפיזין. הזוהר הקדוש כותב, מעלה גדולה שמי שמקבל את האושפיזין.
אולי לפני כן עוד מילה בעניין של כיסא אושפיזין. כיסא אושפיזין שהיא כיסא מפואר, לא של גן ילדים. יש לך כיסא מעץ יפה, תביא אותו. משהו מכובד, תביא אותו. הכי מכובד שאתה יכול. כמו שמביאים כיסא ליליון אבי לברית. למה? תביא ליליון כיסא לסנדק, למועל. לא צריך. אתה יכול לעשות גם כיסא קטן. אנחנו יודעים מי זה כיסא גדול. כיסא שבולט. כיסא אליהו, לא צריך להגיד זה כיסא אליהו. כולם רואים שזה כיסא אליהו הנביא. הוא גדול יותר מכולם, גבוה, הוא מכובד, מפואר. ככה זה, למה זה מאוד ניכר. עם כיסא אושפיזין, זה מכובד. נהגו לאתר אותו גם באיזה מפה יפה מכובדת. תגידו לכם, הצעות מצווה, אמר הקדוש ברוך הוא לבוא עליי ואני פורע. אף פעם במצוות לא כדאי לחסוך. מה שאדם חוסך במצוות, אז כן משלם את זה ביקר לו. פעם אמר לי ילדי יקר אחד, יושב עם אשתו, אמר לה, תראה כל שבת, עולה לנו בפרדסף כך וכך, אלפי שקלים. אני חושב, אפשר לחסוך. פעם חודש, נגיד, סוע על שבת, אז נחסוך את הכסף של אלה, נגיד אלף שקל אלה שבת, נחסוך אלף שקל אלה. בסדר. בדיוק היה למזמנה מאיזה בן דוד, שבת חתן באיזה מלון בנתניה, כל גלעת וכל זה, החליטו שהם נוסעים. והם נענו לו בקשה, אמרו יופי לחסוך את ההוצאה השבועית שלנו. הגיעו לחניה של המלון, הוא חנה 20 שניות. עוד כמעט בתוך פרסה כזה, חנה כמה שניות ממש ומזז. תפס אותו שוטר שם, אתה נכנס 1,000 שקל. כמו כל מה שהוא הוריד בחיסכון, שילם. אז אמרה לי אשתו, ראית, מה שחסכנו שילמנו. אמרו, פה תלמד שלא חוסכים מצוות. תדעו לך, אם היה לך שם שמה לשמח את החתן הזה, באמת, לא בשביל לחסוך, היה נשמר. אתה יודע למה לא נשמר? כי הוא לא התכוון לשמח את החתן. הוא התכוון לשמח את הכיס שלו. שידי מכניס אינטרסים במצוות ומאבד הכל. גם את המצווה בעצמה, גם את כל מה שמסביב. אף פעם לא כדאי להכניס אינטרסים. כל מה שאדם יעשה, אז רק יש משמיים. עכשיו, דבר בעיתו מותו, שאדם מתרגל כל יום לומר כמה דברי תורה במעלת אושפיזין, משם האושפיזין, מהעניינים שקשורים לאושפיזין של אותו יום. אמר לי פעם, לפני הרבה שנים, אמר לי סבא קדישא, הרב חנניה, אבא של אבא, היה צדיק בעל מדרגה. אז הוא אמר לי שהם היו אומרים מחוץ לארץ, מי שהברית שלו בסוכות, כבר הוא הביא את השם שלו איתו. אם הברית שלו באושפיזין של יעקב, אתה יודע, השם שלו זה יעקב. ואם הברית שלו זה במשה, יום רביעי, השם שלו משה. הברית שלו ביום הראשון, קרא אותו אברהם. ביום השני יצחק. למה? זה חלק מהמהות של הימים האלו. ככה היו אומרים. יש לזה הרבה סימוכין לדבר הזה. גם בזוהר הקדוש מבואר, שכל ערב נכנסים מאושפיזין לבית, לסוכה של האדם, והם רואים מה יהיה בסוכה. הם בודקים שם, מה הם בודקים? מה יעשה אדם בסוכה הזאת? הם רואים, אם בעל הבית נדיב לב, יש לו עין טובה, והוא חלק עם העניים, הם מברכים אותו ברכות נדירות מאוד. זה לא ברכה שלנו. זה לא ברכה של הרב של בית הכנסת, או השמש, או הגבאי. זה ברכה של השכינה הקדושה. שהשכינה מברכת את אותו בית, את אותו אדם. למה? שהוא חלק עם העניים, זה נקרא חלק אושפיזין. אברהם אבינו, יצחק אבינו, יעקב אבינו, משה רבנו, אהרון הכהן, יוסף הצדיק, דוד המלך, הוא צריך לאכול בשר, הוא צריך סטייק, הוא צריך פשטדה, הוא אוכל פשטדה. אברהם אבינו, משה רבנו אוכל כבש. הוא לא צריך את זה. אז מה אכפת לו מה אנחנו מביאים לשולחן? עם כבש או עוף, עם ארוחה פשוטה, או איזה חלבי מושקע, או איזה בשרי מושקע. מה אכפת לו? איפה החלק של האושפיזין? כשאתה לוקח אחד שאין לו, אתה משמח אותו. לקחת את הסכום מסוים,
ואת האדם בעל המשפחה, שמחת אותו. הלך לסופר על הבוקר, עשה קניות 600-700 שקל, קנה בשרים, קנה דגים, קנה ירקות, קנה ביצים, קנה כל מיני מוצרי יסוד, נתן איזה 1,000-2,000 שקל, מילא אותו את הכיס, הקנייה יפה, עשה כמה ארוחות יפות, אשתו שמחה, ילדים שלו שמחים. הוא מרגיש עונג יום טוב, כל השניים לא מסכן. זה מבין מצב מאוד גדול. כשאדם חולק עם האושפיזין, היינו חולק עם העניים, זה גורם שהאושפיזין מגיעים לסוכה, מתחילים להרעיף ברכות אינסופיות על בעל הבית, על בעלת הבית. אבל חס ושלום באים רואים אדם הזה אוכל לבד. שקל לא נתן. כלום, קמצן תמעם וכמונה. מסכן, חס ושלום עשו לומר את זה. מקללים אותו כללות נמרצות. זה לא כלל הרגל, כלל של אושפיזין. אסור לפספס את זה. לכן אני אומר כשהצדיקים תמיד ערב חג סוכות, מפרשים סכום, זה נקרא חלק אושפיזין. לפחות מחיר של מנה או שתיים למה שהוא הולך לאכול. כמה אתה הולך לאכול? נגיד, כמה אתה משקיע? נגיד, 500 שקל בסעודה? 1,000 שקל? 2,000 שקל? כמה? וזה מפתח לכל השנה. לכן צריך להיזהר בזה, גם נזהרו רבותינו, שיחה בטלה. בסוכה. אפשר לדבר, אבל לא שטויות. אדם ישמור על הכבוד של הסוכה. לא להשיח שיחת חולין. לא לדבר שטויות. כל מיני מחלוקות, פוליטיקה, מעשים לא רצויים. משום קדושת האושפיזין. קדושת השכינה ששורה בסוכה. בכלל זה רבותינו הפוסקים הביאו. מביא ידיד נפשי, מדוד שלום נקי השם ישמור עליו. גם העניין שאין לנהוג תשמיש של ביזיון בסוכה, למשל, להחליף טיטול לדינוק. למרות שזה תשבו כן תדעו, לכאורה, זה לא כבוד, זה לא יפה, זה לא מכובד להחליף טיטול בסוכה. מי שאדם מוגבל, מבוגר, שכבד לו לחצות את השירותים, צריך מכילה לטיל מים, הוא מוגבל בתנועה שלו, אפשר להביא לו כלי, איזה פינה צנועה ויעשה מה שצריך. גם אם צריך שישאר משל בלילה, ישאר בזה גד שלו, ישאר תחת המיטה שלו, עם מצינה, בלי אף אחד. וזה חלק מהכבוד של הסוכה. זה כן החולה שאמרתי, וקשה לצאת חוץ לסוכה, אפשר לתת לו איזה כלי בתוך הסוכה בצינה שיתיל, יתיל מים, אבל יחסה את זה בצינה אחר כך, מיד. גם לא ישמור פסולת. רק שישמור את זה עד הבוקר, למשל, בזה כלי סגור, רומטי, לא יש לזה ככה גלוי, כי זה לא כבוד לסוכה. גם ישמור את זה נגיד תחת המיטה. זאת השם השנה נראה לי יהיה מאוד טוב. ואני חושב שנעשה את זה בירושלים הבנויה, אז ככה אני לא חושש. אבל גם חלילה גרמו אבונות שזה נעשה כל אחד בעיר שלו, בעזרת השם תשאר שכינה ויהיה בשורות טובות. גם כמה שאפשר שאדם ילמד תורה בסוכה. שיש בזה כמה וכמה מצוות מאוד מאוד גדולות. מי מדי יכול בסוכה הכל עד השרב. אם קשה להתרכז, יכול ללמוד בבית מדרשה קצת לשים לב שאכילת הארעי פחות מכזית, תיאור מחוץ לסוכה. אבל שנת הארעי, אפילו הארעי ככה, כלום. אפילו דבר הארעי ממש אסור מחוץ לסוכה. למה? רש"י אומר, יש אדם יש מעט מנמנם 3 דקות, מקבל מוח על איזה 12 שעות. גם שנת הארעי המוח מתחדש. הוא גם מתפקד 10-15 שעות. אבל אכילת הארעי, אדם אכל משהו אחרי 5 דקות נהרעי עוד פעם. חייב לאכול כדי צורכו, שיסבע. לכן טוב שאדם ייזהר בזה. דווקא מינה. עכשיו נכנס הביתה, ראה בדיוק האישה עשה בישולים. אז באמת טעימה קלה פה ושם יכול להקל. למרות שחסידים על שם מעשי גם מזה נמנם. אבל מצד ההלכה מותר. אבל כמה דקות אדם מנמנם לא טוב. לכן אמר בן איש חי. אני יוצא בבית כנסת, וחבר שלו מנמנם באמצע התפילה, יעיר אותו. למה? בשביל מחוץ לסוכה. זה היתרון שבבית כנסת עושה סוכה גדולה, שבסוכה גם מתפללים, גם לומדים, עושים הכל. זה ההנהגה שלנו, ההנהגה של אבא היקר שלנו, האהוב רבי יוחאי מיכאל אברג'י. עושים בסוכה הכל. תשבו כן, תדורו. אז זה ממש הכל, זה תענוג גדול מאוד.
אמרו רבותינו כלל, מי הם הפטורים מהסוכה? מצטער פה אותו מן הסוכה. כל ישיבה בסוכה שאדם מצטער בה, אם היה יושב אותו מצב בבית, משנה את המקום שלו, והיה שמח בזה, פטור מהסוכה. מאחר והתורה אמרה, בסוכה תשבו. מה זה תשבו? תשבו כי אין תדורו. כמו שאתה דר בבית, קח תדור בסוכה. אבל במצב כזה יש חרדה, אדם לא דר בבית. אדם דר במקום של בטוח. נמצא אם כן, שאם יש זבובים מדי, מקש זבובים, תושים, תרדנים, או כל מיני דברים שנושרים מהסכך, מצב שריח לא טוב שיש להם, יכול להיכנס הביתה ולאכול בבית. קצת שני, אם זה רק אין שיקור, קצת קר, בגדים חמים, זה חימום. אבל מאידך כתוב בספרי קבלה כמה מעלה יש לאדם, שזה מאוד מאוד בסוכה, במצווה הזאת, שאף פעם לא מגיע למצב שמצטער. והחסידים היו אומרים, אבא אומר בשם החסידים, אדם מצטער, ולא מצטער. הסוכה מצטערת שנמצא, אחרי הסוכה, האושפיזם גורמים לו לצאת. כשעשי חושבים, למה גרמו לצאת? על דרך שאמרו רבותינו, בית המדרש למה הוא דומה? פרדס לצדיקים, מגיהנם לרשעים. צדיקים שעושים רצונו יתברך, בית המדרש דומה בעיניהם כמו גן עדן. אבל הרשעים גיהנם. צדיק נכנס לבית המדרש, יכול לשקע שם שלושה ימים רצוף. יש ככה אוכל, שתייה, שינה, יש ככה אוכל. חסידית לעבוד, זה גן עדן שלו. יוותר על האוכל, על הכל. תן לו רק ללמוד תורה, יש שמחה, יופי. יפה מאוד. אז למדנו היום כמה דברים, ונסתפק בזה. אם ירצה השם מחר, אנחנו נמשיך עם ירצה השם, עוד הרבה בעניין של הסוכה, ויהיה יותר מתומצת, ותהיה ברכה בעזרת השם יתברך. הקדוש ברוך הוא ישמור עליכם. הגן עליכם, נזכה שנה טובה, שנה שמחה, שנה מבורכת. השנה יש עוד ניסיון. הרבה משפחות רגילים לעשות ביחד, פתאום אפשר נבצר לנסוע להורים, נבצר ממוסר לבני המשפחות, לא נורא. תדעו לכם, זה ניסיון מהשמיים. כמו שהיה בליל הסדר, חוזר אותו דבר. הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו את השמחה של יום טוב. להחדיר באישה היקרה, בילדים היקרים, אמונה בהשם. להכניס בה 100 טון של שמחה והתלהבות וחשק. אמרתי, זה לפני פסח היה נראה תמוע. פתאום חזרו עליי אלפי תגובות. איזה ליל הסדר היה להם. בחיים היה כזה ליל הסדר יפה, כזה שמח, כזה משוחרר. השנה הקדוש ברוך הוא עושה הרבה דברים חדשים בעולם. אז כל דבר היום הוא נהיה חדש. לא נורא, כל דבר חדש פעם ראשונה. ונצל את זה לחזק את הזוגיות, לחזק את הבית, לחזק את האישה היקרה, את הילדים היקרים. שמח אותם, גם משפחות שעושות ביחד, כמובן נורא הנחיות, זהירות. אבל מצד שני, לא להגזים, לא להקצין. לא לבטא מצוות סוכה בשום אופן. כמה שאפשר להישאר בסוכה, זכות גדולה מאוד שמגנה על האדם, אלף המגן. ואשרי אדם שזהיר מאוד מאוד במצווה הקדושה הזאת. תזכו ותחיו ותאריכו ימים שנים, שנים טובות, נעימות, בסוף השמחות. השם עמכם בכל אשר תעשו. תבורכו מפי עליון. יתברך שמו של מלך מלכי המלכים. הקדוש ברוך הוא יברך את אחי בית ישראל, הצופים ומאזינים. כל הקהל הקדוש נמצא כאן. יזכו לשפע, ברכה ושמחה, נחת ושלווה, פתקה טובה, שנה טובה, שנה שמחה, שנה מבורכת, שנה של בריאות טובה. והחולים יבריא אותם הקדוש ברוך הוא לאלתר. והבריאים בנו בכללם יתמיד בריאותנו לעד ולנצח. יריק וישפיע שבע של פרנסה, שבע של בריאות, של שמחה, של נחת, של אהבה ואחווה, שלום ורעות, כוחות ויכולות, וסייעת הישועה בכל התחומים, למעלה, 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 מטעם ודעת, אמן כי יהי רצון. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.